שיר געגועים. טוב נפלא. אפשר כיסא אחד? שיעורי תפוף מדהימים, כל הכבוד. קובי אפללו, יופי של אמן. אנחנו עוברים לארי סן, שהוא עוד יופי של אמן שאני אישית מאוד מאוד אוהבת, אפילו בחתונה שלי. טוב, אז אני אגלה. אז בחתונה שלי הרקעתי את הסולו הראשון לצליליו של ארי סן, את הסולו הראשון.
בצלילה של אריסן, אז אני נורא אוהבת את, את, את הספרה, אבל אנחנו לא נשאיר את הספרה היום, אנחנו נשאיר דברים אחרים, אז אריסן. Oh, my God.